מה עוד יש לנו היום? נספר רק בהמשך. אתה הבטחת לי שגם היום אני אהיה הראלה ממפעל הפיס. נכון, נכון, נכון. אז זה נראה לי שהגיע הזמן. יאללה, מרימים טלפון, הכל בלייב. יאללה, למי? אז בוא נעשה את זה כמו אתמול? כן. עכשיו, בשידור חי. מה קורה אם לא עונים אבל? הערכנו לזה? טוב, בוא נראה, בוא נראה. אנחנו נשאיר הודעה. יש את הקולי? כן, כן. עכשיו, תן לי את הקולי. השיחה מועברת לקולי. טוב, תחשבי מה את אומרת בהודעה. באמת? סיגל רז. לעשיר הודעה? כן, תשאירי הודעה. תשאירי הודעה? לא? ניתקנו. אני בעד להשאיר הודעה, אבל זאת סיגל רז. שאנחנו מתקשרים אליה, ואנשים של נתינה רוצים לקראת הפסח לתת אפיקומן. עכשיו, בשידור חי, ניסיון שני, דניאל, תמתין. קדימה, בואו נראה. צליל חיוג, האם יש צליל חיוג? אתם מזכיר לי תקופת האינטרנט של החיוג... טיבר. זוכר שאני מתחבר ככה? טיבר. זה לא קורה, אני חש. חבר'ה, אנחנו מחייגים? אנחנו רק נספר... אני בעד להשאיר הודעה, אני אומר שוב. לא, לא, לא. הגעתם לתא הקולי של... טוב, נקסט טיים, בסדר. נעשה זאת בהמשך. יש פה כרטיסים על הפרק, שניים, לחצי גמר ליגת האלופות שאנחנו מעוניינים לחלק. אפשר ללכת לשער קרוב, כאילו? ננסה, בהמשך. אוקיי, בהמשך. טוב, זמן פאנל כדורסל, עוד ניסיון? עוד ניסיון. כן? לוחצים עלינו מהקונטרול, ניסיון אחרון. יאללה. לחלק, אפרופו הרגע שלא ציפיתם שיקרה, וזה חתיכת רגע שלא ציפינו שיקרה, אני כבר עושה לך ספוילר, כי אני מכיר את הסיפור מאחורי. באמת? כן. אז עוד ניסיון אחרון, ממש רוצים לחלק שני כרטיסים. תענו לטלפון. לחצי גמר ליגת האלופות. טי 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 טי. ב-90 זה היה חזק בטלוויזיה, הקטע הזה. אתה לא רואה. זה חיוב. כן, אז אותו מספר כל הזמן גם. הלו. שלום. היי. עם מי אנחנו מדברים? הגענו אל הבן של סיגל רז. כן. שלום. רגע, גם סיגל על הקו? סיגל איתי, כן. או, יפה. אז אחרי שסיננת אותנו באלגנטיות, יש לך הזדמנות לספר לנו. לא, יש לנו בעיות קליטה פה. ככה קוראים לזה היום, בעיות קליטה. ספרי לנו על הרגע שלא ציפית שיקרה. על הרגע שלא ציפיתי שיקרה? כן. ברצלונה? במשחק עצמו? כן? כן, כן. קודם כל זה התחיל בזה שכמעט ביטלנו את הכרטיסים, זה עוד התחיל מהמשחק כשעוד היה בפריז. אנחנו מדברים, פריז סן ז'רמן, ברצלונה, זה שנתיים. 4-0, 4-0 על ברצלונה. ההורים היו בצימר. אנחנו בצימר, אנחנו רואים את המשחק, בסוף המשחק הילדים מתקשרים אלינו, בוכים, אומרים לנו לא נוסעים. אוי אוי אוי. לא מוכנים להשפלה כזאת, לא נוסעים לברצלונה, כמעט ביטלנו. אוקיי. ובסוף החלטנו שנוסעים, אמרנו יאללה, בואו נאמין בניסים. בסופו של יום לקחנו את הצ'אנס וראיתם את אחד המשחקים הגדולים בהיסטוריה. רגע, שנשחזר. 6-1! לא, כדבר הזה! אם יש לך לעלות את נדב על הקו, אני יותר... נדב, נעשה פה שיחת ועידה. אז זה הרגע שלא ציפיתם שיקרה, ואנחנו, או רותם, רוצה לספר לכם משהו. סיגל רז עוזר. כן. ומה ש... איך קוראים לבנך? סליחה? איך קוראים לבן שלך? יונתן. יונתן, הייתי עם שני הבנים שלי, יש לי תאומים, הייתי עם שניהם. והתאומים שלך, אנחנו מודיעים לך בזה הרגע, שבשידור חי, את זוכה, בצמד כרטיסים, לחצי, גמר, ליגת האלופות. כן, איזה כיף, יואו. יואו, איזה מלחמת עולם על הכרטיסים, ממי נוסעים? ממי נוסעים? יואו, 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 יואו. מזל טוב, ברכות, תהנו. תודה רבה. וואי, וואי, וואי. הכרטיסים, כמובן, מתנת. ליברה מפרגנת לכם בכרטיסים לליגת האלופות. לא מה שציפיתם, אה? חפשו ליברה אלופות ואולי תזכו.